ברוכים הבאים לדברים שלא מדברים עליהם. פודקאסט שבו אנחנו הולכות לפרק חומות ולצלול לנושאים שהגיע הזמן לדבר עליהם. אבל משום מה, כולם מעדיפים לשתוק. נעים מאוד, אני ליטל, מחזירה אנשים לאיזון בגוף וגם בנפש. ואני נוי, מדענית מוח, התמחה במניעת דימנציה. ואנחנו כאן כדי לגלות את האמת שמסתתרת מאחורי הקלעים של הבריאות הפיזית, הרגשית והמנטלית שלנו. שנתחיל? בואי נדבר על דברים שלא מדברים עליהם. קדימה. ומה אנחנו הולכות לדבר, נוי? על מה שמחריד את כולם, חרדות, לא? מהי באמת חרדה? איך מזהים אותה בחיי היום-יום? האם חרדה היא מקום רק פיזי או משהו נפשי? האם זה קשור גם לאורח החיים שלנו, כמו תזונה, פעילות גופנית, ומה אפשר לעשות כדי להתמודד עם זה יותר טוב? אני חושבת שבאמת הגיע הזמן שאנחנו נדבר על הנושאים גם מהמקום של הרפואה הסינית. וגם מהמקום של הביולוגיה. בדיוק, של המחקר, ואיך זה מתקשר ביניהם. כאילו הגיע הזמן שסוף סוף עכשיו אנחנו מתחילות להביא את המקום של השיחות בחדר טיפולים שלנו, למקום האמיתי. לספה, עם הקפה. לספה פה עם והמצלמות. אז בוא נתחיל בכלל עם השאלה, מהי חרדה? ואני רוצה הפעם שבאמת תספרי לי איך החרדה הייתה אצלך, איך זה התחיל החרדה. בוא נתחיל רגע מההתחלה ונעשה איזה אפקט ספירלה לכולם. ונתחיל מההתחלה, ואז נעבור לסוף, ושוב נחזור רגע לאמצע. כן. אז אני אתחיל רגע מההתמודדות שלי עם חרדה, שהיא, כמו שאמרת, ספירלה, זה בדיוק מה שזה היה. זאת אומרת, הרגע הזכור לי ביותר מכל, זה אמצע תואר שני, אני עובדת, היה לי יום מדהים, מאוד מאוד פרודוקטיבי, 5 ניסויים שרצים במקביל, אני ככה חולשת על הכל, חוזרת הביתה, נכנסת למיטה, רואה את הסדרה שלי, ופתאום אני מרגישה שלא טוב לי. אני אפילו לא יודעת עדיין מה להגיד, הלשון גדולה לי בתוך הפה, הגרון כזה מציק לי, נהיה לי קשה לנשום, לא ברור לי אם זה נפילת סוכר או לא, אני מנסה, אני הולכת לאכול תמר, זה לא עובד לי, גם השעה איזה 1:20 בלילה, כן, אני לא רוצה עכשיו ארוחה גדולה או משהו, אז תמר כדי לוודא שזה לא נפילת סוכר, אבל אני גם מאוד מאוד תזזיתית, ואני יודעת שבנפילת סוכר את לא מאוד תזזיתית, אלא להפך, את מאוד מאוד חלושס כזאת. פתאום אני מחייגת לחברה, והיא אוספת אותי, ואני הולכת לישון אצלה, ואז היא אומרת לי, נוי, נראה לי שאת חווה התקף חרדה. ואז אנחנו משחזרות ביחד, ומגלות שגם כמה שנים לפני כן, גם איתה, זה קרה, והיא כאילו, ולא ידעתי מה זה, חשבתי שאולי זה אלכוהול, חשבתי שאולי עישנתי יותר מדי סיגריות, ואז אני גם נזכרת זה גם קרה לי במבחן האחרון של התואר הראשון. וואו. ופתאום אני קולטת שהרגע המכונן הזה, שביום סופר סופר עמוס, בלי אוכל כמעט בכלל, זאת לא הפעם הראשונה שאני חווה את זה. ואני מדברת עם אמא שלי למחרת, שאמא שלי מתעסקת בבריאות הנפש, זה מה שהיא עושה במקצועה, והיא מאמתת לי שזה אכן היה התקף חרדה. ומאותו רגע זה מתחיל להיות כמה פעמים ביום, תוך כדי שאני עובדת, ואני מסתירה את זה כל הזמן, כאילו שלא יראו, שלא יגלו, איך שלא... איך הצלחת באמת להסתיר את זה כל הזמן? כי יש משהו שבאמת אנשים שחווים את ההתקפים האלה של החרדה, הרי לא כל הזמן אנחנו נמצאים בחרדה, זה משהו שהוא קורה פתאום, איזה התקף כזה שתופס אותנו, ולפעמים זה תופס אותנו במקום שאנחנו הכי לא רוצים שזה יקרה. נכון? כמו באמצע הצגת התואר שלך או משהו כזה. בדיוק, אז בואי תספרי רגע, במקום הזה שחווית באמצע ההגשה, כאילו הקבלה של התואר, איך עצרת את זה? לא עצרתי את זה. אוקיי. המשכתי עם זה. עכשיו, זה נורא קשה בהתחלה, הכל רועד, הידיים רועדות, את לא רוצה שיראו, את מנסה להסתיר, אבל מצד שני את גם, כשאת עושה את זה באמצע מצגת, את עם הפוינטר, אז כולם רואים את הפוינטר כזה, כאילו, ואת לא יודעת איך להסתיר את זה. ובאיזשהו שלב פשוט אמרתי, פאקט, אז הידיים שלי רועדות, כאילו, אבל זה לא היה באמת פאקט מבפנים. זאת אומרת, ידעתי שאין לי מה לעשות עם זה, הם רואים את הבטן שלי רועדת, הם רואים את הידיים שלי רועדות, הם שומעים את הקול שלי, יכול להיות שאני יוצאת לא מקצועית עכשיו,
אבל זה מה שאני חווה ואין לי איך להסתיר את זה, אבל מבפנים זה פירק אותי, כאילו, you're dropping the ball, כזה. את יודעת שחלק מחרדות גם, וזה משהו שלא מעט אנשים חווים את זה, זה הפחד מאיך רואים אותי. חד משמעית. זה הפחד, אם שאני אני לא מספיק חלשה. טוב, איך אני אצטייר, האם אני חלשה, מה זה חולשה בעצם? המקום של הריצוי החברתי יכול לפעמים לתת אפקט גדול יותר לחרדה. מאוד. המקום שלה להסתיר גם. בדיוק. רק שלא יקרה לי, רק שלא יקרה לי. אני צריכה לעלות על הבמה, רק שלא יקרה לי. אני צריכה להעביר סדנה, רק שלא יקרה לי. את הופכת להיות מנוהלת על ידי החרדה, כי את לא רוצה שהיא תפגוש אותך בכל מיני אירועי מפתח. אני אגיד אפילו יותר מזה, ביום של החתונה שלי. היה לי פחד מאוד מאוד גדול, שאני אחווה התקף חרדה, בצעידה, בהליכה לחופה, בטקס עצמו. אבל למה חששת שיהיה שם את ההתקף? הרי זה משהו שהוא טוב, וזה משהו שהוא משמח, נכון. וזה משהו שהוא שלך. יפה, אז את מביאה אותי כאן כבר להגדרות. ולפני שניגע בהגדרות, חשוב להגיד שהרבה פעמים אצל אנשים שחווים התקפי חרדה, זה אומר שכל המערכת הזאת לא מבוסתת. המערכת יש לנו הרי במערכת העצבים, זה מחולק לשתיים, יש את המערכת הסימפתטית והפרסימפתטית. נכון. אחת אחראית על הרגיעה, ואחת אחראית על מצבי חירום. התקף חרדה נחשב מצב חירום. וכשיש לנו עלייה בקורטיזול, וזה לא משנה אם העלייה בקורטיזול, שזה הורמון הסטרס שלנו, הוא חיובי או שלילי, כשהגוף לא מבוסת, זה מתבטא פיזית אותו הדבר בדיוק. עכשיו, התרגשתי בטירוף, התחתנתי עם אהבת חיי, בגיל 31 כמעט 2, ולא חשבתי שהרגע הזה בכלל יגיע, אבל זה כבר נושא לפרק אחר. זה נושא לפרק אחר, בדיוק. ומאוד מאוד פחדתי שככה אני ארגיש. עכשיו, גם כשהתחלנו לצלם בפעם הראשונה, ככה פחדתי שיהיה לי התקף חרדה מול המצלמות. כי את יודעת שכשהגוף לא מבוסת, גם לחץ טוב, או במילים אחרות התרגשות, יכול להיות מתורגם להתקף חרדה. וזה בגלל שהגוף מזהה את העלייה בקורטיזול בדיוק באותה דרך. זה לא משנה אם הסטרס הוא טוב, הלחץ הוא טוב, או שהוא שלילי. מה שקורה מבחינה ביולוגית בגוף הוא זהה. איפה אנחנו יודעים להבחין בין הדברים, האם אנחנו מבוסתים או לא מבוסתים. אז תספרי לי על זה רגע מבחינת הרפואה הסינית, איך אנחנו מתייחסים לחרדה. ברפואה הסינית, אני בטוחה שככה הרבה אנשים כבר התחילו להכיר יותר את הרפואה הסינית, הרי הכל קשור להכל, והכל עניין של איזון, אוקיי? והמקום הזה של האיזון ברפואה הסינית, מהמקום הרגשי, לכל איבר יש שליטה על הרגשות שלנו. בדרך כלל שיש התבטאות בעניין של החרדה, אז זה בא באזור הלב, זה בא בכבד, זה בא בכליות, וזה בא גם בטחול. עכשיו, זה לא חלילה שהלב חלילה יקרה לו משהו, או הכבד יקרה לו משהו, בוא רגע נעשה סדר, מדובר באנרגיה שיש באותו איבר שהוא שולט על הרגש. זאת אומרת, שאם אני עכשיו בהתקף חרדה שמתבטא לי בדופק מהיר מבחינה רפואית, פלפטציות, במקום שאני מרגישה טיפה הזעות, אפילו בידיים, בכפות רגליים, זה מהמקום של הלב. זה אומר שיש משהו שקשור לשמחה ולאיזון הרגשי שלי, שהוא לא מאוזן. עכשיו, הדפיקות לב האלה, אני צריכה לשאול את עצמי, למה? המקום של התחול. תחול זה דאגת יתר. עכשיו, יש פה הרבה אנשים שיבינו ויזדהו א', במיוחד במצב שאנחנו נמצאים פה היום, זה הדאגת יתר. עכשיו, איך זה מתבטא בתחול? שלשולים, כאבי בטן, נפיחויות, חשקים למתוק. כמה פעמים יש לי מטופלים שיושבים ואומרים לי, יש לי חשק למתוק, ומתי זה קורה? שעות הצהריים אחרי אוכל, עכשיו את אוכלת. אז למה את צריכה עוד אנרגיה? מה חסר לך שאת צריכה עוד אנרגיה? אוקיי? האנרגיה הזאת הולכת באמת גם למקום של המוח, שהוא צריך את הפעולה הזאת להפעיל את החרדה. לא רק המוח, כל הגוף.
נכון. יש כאן התגייסות של כל הגוף להתמודד עם הסטרס הזה. הרי בסופו של דבר, כשיש לנו עלייה בקורטיזול, זה משפיע על הכל. זה משפיע על העיניים הישונים שמתרחבים, קצב הלב, תפקודי הריאה, מערכת העיכול שמשתתקת. עכשיו, כל הדבר הזה דורש רמות של אנרגיה. ומאיפה היא מגיעה? היא חייבת להגיע מאיפשהו. יפה. אז באמת ברפואה הסינית, היא מגיעה באמת מהמקום של מערכת העיכול שלנו, שהיא באמת האנרגיה שמזינה אותנו. עכשיו, הכל באמת מתחיל במה שאנחנו מכניסים מבחינת אוכל, וגם מחשבות ותחושות שאנחנו מזינים את הגוף באנרגיה. כשבן אדם הוא נוטה לדאגת יתר, לדאגה שהיא חושב ישר, נגיד, הבן זוג לא ענה לך, מה קרה לו, מה נהיה שם, מחשבות טורדניות. מחשבות טורדניות, זהו, זה הסוף שלו. אם את לא מקבלת הודעה, זהו, זה נגמר. פה באמת מראה שהמערכת עיכול באמת לא מאוזנת ולא מבוסתת רגשית. ויש לנו את הכבד, והכבד זה משהו שהמון מרגישים אותו, והוא מתבטא במצב של סטיפיות בכתפיים, בשכמות, בצוואר. עכשיו, לפעמים אנחנו לא מרגישים, מה פתאום, לא כואב לי שום דבר. אבל תשימו לב, מי שלא רואה אותנו, אני ככה אגיד את זה, אבל מי שרואה, אני גם אדגים את זה, כשאנחנו נוטים לעשות את התנועה הזאת. נכון. חסימה. עוד יותר סגירה. מזה, סליחה, הפעם אני זאת שעוצרת אותך, בדרך כלל את עוצרת אותי. אני עוד אגיד שיש לנו את השרירים האלה. נכון. שהם ממש שרירי החרדה, כשאנחנו מפוחדים, נהיה לנו כזה, למי שלא רואה, אני מדברת על שרירי הצוואר, מי שרואה, אז נהיה לנו ככה. כמו נעילה. בדיוק, נעילה של שרירי הצוואר. יפה, או ש... וזה מאוד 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 משפיע על כל התחושות שלנו, על הכאבים שלנו, שאגב, למרות שידעתי את זה מבחינה ביולוגית, מעולם לא קישרתי את כאבי הצוואר שלי למצב המנטלי שלי, עד שהגעתי אלייך. וזה באמת המקום של הפיצוח וההקשבה לגוף. לפני שאני רגע מה קורה ואיך קורה, ואנחנו נדבר על זה גם בהמשך, אבל המקום הזה של להסתכל על השפת גוף, מה קורה לי לפני החרדה אפילו, בהתנהלות היומיומית שלי, אני יכול להיות בחרדה סמויה, שקטה, ואני אפילו לא אשים לב לזה. גם יש מקום אפילו מעורבות רגשית, כי הרי הגוף באמת הכל קשור לכל של הטחול והכבד ביחד, אוקיי? שאני יכולה פתאום לחשוב על דאגה, ואני אתחיל לגעת בצוואר. נכון. ואני אתחיל לגעת בכתפיים, ואני אחפש כל הזמן לעשות את עצמי, ואני מחפשת פעולה, אני מחפשת, הרי מה הכבד? הכבד הוא צריך תנועה, הוא צריך זרימת דם, הוא מבסט את הרעלים שלנו. פה זה מקום, במקום הקונבנציונלי. יש לו תפקיד כל כך חשוב, וגם ברפואה הסינית יש לו תפקיד כל כך חשוב. הוא ממש הרמטכ"ל של הגוף. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך משהו. אוקיי. שככה היה לי בראש במשך הרבה מאוד שנים, גם אני מטופלת אצל פסיכולוג הרבה מאוד שנים, וכל הזמן העליתי את זה. אני מאוד הרגשתי שאין קשר בין היום שאני חווה והמחשבות שלי, לבין התחושות הפיזיות שאני מרגישה שהן מבטאות לי חרדה. והייתי הרבה פעמים כמדענית, מתחילה לעקוב אחרי הסימפטומים, קוראת יותר, מבינה שיש, למרות שפסיכולוגיה זה לא התחום שלי כל כך, וקולגות שחקרו חרדה במעבדות לידי, לא כל כך התעסקו במה שאני הולכת לדבר עליו עכשיו, או לשאול אותך. אוקיי. אבל כן הבנתי שיש לנו מה שנקרא חרדה שנובעת מהקורטקס, ויותר המחשבות ומה שעובר עלינו, לבין חרדה שנובעת מהאמיגדלה, שזה האזור במוח שאחראי על התגובת fight or flight, וזה באמת תגובות שהן הרבה יותר פיזיות, והן אוטומטיות, והן לא מקושרות. אני רוצה לשאול שאלה אחרת. האם חרדה יכולה לנבוע משינויים הורמונליים? בוודאי. כי אני הרגשתי שלפני וסת יש לי הרבה יותר התקפים, הרגשתי שבמהלך הטיפולים, טיפולי פוריות, כשהייתי מזריקה חומרים מסוימים, היה לי הרבה יותר, וגם בתחילת ההיריון, כשהייתי צריכה לקחת טיפול תומך, הייתי לוקחת את הכדור, ותוך רבע שעה by the book, אני בפול און התקף חרדה,
וברגע, בשבוע 13 שהפסקתי לקחת את הכדור הזה, זה נעלם כלא היה, כאילו מעולם לא חוויתי חרדות. ופה נכנס הכבד. הכבד, כמו שאמרתי לך, הוא הרמטכ"ל של הגוף, והוא שולט במהות שלו, ברצועות ובגידים גם, ובסטרס, שזה הכי חשוב, וכשאני נמצאת במקום כזה, שאני לא מאוזנת הורמונלית, את מכירה לא מעט נשים שחוות גם כאבי וסת. נכון. כאבי מחזור מאוד קשים, קיבוצים ברחם, כל ההתכווצויות, כל המקום הסטיפי, הכבד אחראי עליו. וכשאני באה ממקום שאני לא מאוזנת הורמונלית, הוא מתחיל לתת סתירות לגוף. אוקיי. הסתירה הזאת זה מקום באמת שפתאום פק, אני מעלה רגשית, אני יותר עצבנית, אני יותר רגשית, פתאום אני בוכה, פתאום אני נעלבת בקלות. על מה יש לי להיעלב? הוא אמר לי, החולצה שלי לא יפה. ולמה הוא אמר לי שהחולצה לא יפה? כי אני לא מאוזנת, אני לא מבוסתת רגשית. ופה הכבד מתחיל לתת את העבודה גם בגוף, ואז אני מרגישה, הרי איך מרגישים כעס? את יודעת? לא. איך מרגישים את החרדה? בואי נמשיך את העניין של החרדה. אוקיי. איך את מרגישה את החרדה בגוף? אני מרגישה אותה בסימפטומים פיזיים, בין אם זה, אני מרגישה שאני לא מסוגלת לקחת נשימה עמוקה, שכאילו השרעפת שלי נעולה, ואז זה מתחיל להלחיץ אותי מאוד. אוקיי, זה תוצאות. איך את מרגישה שיש לך את המקום של החרדה? אני אתן לך דוגמה, אוקיי? הרי בואי נגיד לך עכשיו, נגיד שדיברתי על הכעס. אני כועסת. כעס זה לא תחושה, אוקיי? זה הרגש. זה רגש, נכון. אני יכולה להגיד בגוף, אני מרגישה שהדם שלי רותח. כן. אני מרגישה שהעיניים שלי נפתחות. אני מרגישה שבא לי לתת סתירה למישהו, ואני ארגיש טוב עם זה. כן. ככה אני מרגישה. המקום של החרדה, את יכולה להגיד, אני מרגישה את השרפת נסגרת. נכון. אני מרגישה רעידות בגוף, אני מרגישה את הלב שלי מאוד דופק. מאוד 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 חזק. נכון. אוקיי? ופה... קצוצים בלשון, גרון נסגר. אז אצלך, המקום של החרדה מתבטא יותר בלב. הלב זה המקום של השמחה, זה המקום של הלא מספיק, הלב הוא מנהיג. תשימי לב, על מה הוא שולט? על הדם. כאילו, יש לו תפקיד מאוד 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 חשוב, גם מבחינת רגשות. מה יש לנו בעיניים? מה אנחנו רואים? את הניצוץ, את הנשמה. כשאת בהתקף חרדה, מה קורה לי בעיניים? נכבט. העיניים לא מפסיקות גם לזוז. נכון. אני כל הזמן, או שאני לא מסתכלת על אנשים, כי אני מתביישת. יש לי בושה בעיניים, שלא יראו אותי ככה, שאני במצב חלש. נכון. ומאיפה זה מגיע? שהלב לא מאוזן רגשית. מה חסר לי כדי להשלים את המקום הזה, שנוכל להרגיש בו טוב? אבל כמובן, בהתקף חרדה, את לא יכולה להתחיל לחשוב על הדברים האלה. לא. חד משמעית לא. נכון. אז אני חייבת להגיד שבהיבט הזה, אנחנו קצת קופצות קדימה, אבל... כמו שאמרנו, זה אפקט הספירלה. אפקט הספירלה. אבל אני חייבת להגיד שבהיבט הזה, דיברנו על זה שהייתי מסתירה כל הזמן. ויום אחד במעבדה חברה באה אליי, והיא אמרה לי, בואי נצא החוצה. ואני אומרת לה, לא, אני צריכה לעבוד. היא אומרת לי, בואי נצא החוצה. אוקיי. ויצאנו החוצה, והיא מהחוויה שלה, שהיא חווה התקפי חרדה, היא זיהתה עליי. למרות שלא אמרתי כלום, והמשכתי לתפקד והכל. וזאת הייתה פעם ראשונה שדיברתי על זה עם מישהו שזאת לא אימא שלי, או אותה חברה שאספה אותי באמצע הלילה. והתחלתי לדבר על זה, והבנתי שיותר ויותר אנשים מרגישים ככה. ופיתחתי לעצמי איזשהו מנגנון, כי אני אישית, כל הטיפים שיש שם, שכולם אומרים, כל סגנונות, בדיוק הנשימות, ה-CBT, הדברים האלה, עליי אישית זה לא עבד. ואז פיתחתי לעצמי איזשהו... שיטה לעצמך. בדיוק, שיטה לעצמי. הדבר הראשון שעשיתי היה קודם כל להכריז למי שלידי. אני מרגישה שאני לקראת התקף חרדה. בום, אין אותו. נכון. כי את מכינה, ואת אומרת, הנה הוא הולך להיות כאן, שלום תכירו את. בדיוק, ממש. אז אם לא הייתי בסביבה שהייתי יכולה להגיד לאנשים לידי שאני בהתקף חרדה, או שהייתי אומרת, אני מאוד מתרגשת, אם זאת סיטואציה שהיא חיובית, ואם זה משהו שלילי,
אז אני הייתי מתקשרת לאנשים שידעו. כאילו לאמא שלי, לאחותי, לקווין כשהוא נכנס לחיי. שיהיו מוכנים לשיחה. בדיוק, שמישהו ידע שאני בהתקף חרדה עכשיו, ושלא ייווצר מצב, הרי מה קורה? את ישר חושבת, אמבולנס, עניינים, התקף לב, אני עומדת למות. זה המקום באמת של הדאגה. נכון. זה המקום של הדאגה, כמה הוא נותן לך תפקיד מאוד מאוד חזק בחיים שלך. בהחלט. אז קודם כל, שמישהו ידע שאני עומדת למות, שלא ייווצר מצב שאני dropping dead כאן, ואף אחד לא יודע מזה, ומפספסים את חלון הטיפול בי, כאילו כזה. אז קודם כל הייתי מדווחת, ו90% מהזמן כבר בשיחת טלפון או בשיחה הפרונטלית זה היה נעלם. מדהים. בהמשך הייתי מסגלת לעצמי, שזה גם משהו שאני מדברת עליו המון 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 באינסטגרם, והמון גם כשאני מעבירה את הסדנה של הסכרת, כי נשים לא יודעים, אבל זה כבר, כמו שאמרנו, פרק אחר, יש הרבה מאוד קשר בין סטרס לרמות הסוכר, ויש הרבה מאוד אנשים עם סכרת, שזה בכלל לא משנה מה הם אוכלים, אלא רמות הסטרס שלהם והקורטיזול שלהם בדם, ואני אף פעם לא אשלח מישהו לעשות נשימות, או לעשות פעילות גופנית, שזה משהו שעוזר לי מאוד, או לעשות מדיטציה, או לעשות יוגה, מתוך הניסיון האישי שלי, שלא כל הדברים האלה יעזרו, וכל אחד צריך למצוא את הדרך שלו, ולכן, מה שאני תמיד אגיד, זה למצוא את מה מרגיע אותך. אבל כדי למצוא באמת את מה מרגיע, חייב לנסות. אתה צריך קודם כל לנסות את חייב הכל, לנסות, כדי להגיע נכון. למצב שאתה מבין באמת מה נכון לך. נכון. וזה באמת חקירה עצמית, כי בסך הכל, אנחנו הרופאים של עצמנו בדברים האלה, אף אחד, אבל אף אחד לא יכול להיכנס לגוף שלך ולתחושות שלך, גם שאפילו את מנגישה ומדברת את איך שאת מרגישה. אבל אף אחד לא יודע איך את עובדת ואיך הגוף שלך עובד, ומה מרגיע אותו באותו רגע. אז תספרי לי, איך את מטפלת, נגיד, מישהו, מטופל או מטופלת שמגיעים אלייך עם חרדות? איך את ניגשת לזה? תראי, אני ניגשת לזה באמת מהמקום שהוא יותר הוליסטי ומאוד מאוד מקיף, כי חרדות זה משהו שיש לו שורש, ואי אפשר לטפל רק במקום של דיקור או תזונה, זה יכול להקל. זה יכול להיות מאוד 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 מקל, אבל יש פה משהו שיש לו שורש. בדרך כלל, השורש הזה זה הטמעה שיש לנו אותה בראש, שהכל מתחיל בעצם מהמקום הזה של המחשבה, וההטמעה הזאת שאני לא מספיק טובה. אני לא רצויה, זה לא מספיק, אני לא אהובה, אני צריכה לעמוד כל הזמן בציפיות של משהו או מישהו. עכשיו, זו אחריות שנלקחת לא ממקום שמישהו כופה את זה עליי. אני לוקחת את האחריות הזאת ממשהו שראיתי, ואני מפתחת אותו לאט, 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 ממש כמו קוד גנטי. אני מתחילה להפוך את זה לדפוס התנהגות, זה נהפך הרגל, פק, זה נהיה אופי. ואז ההתקף הראשון, זה המקום שהוא בא ונותן לך חותמת, הנה ההטמעה מתחילה לקרות לך. אז איך את מסבירה את זה אצל ילדים מאוד מאוד קטנים? כי כשאני התחלתי לחקור את החרדה שלי, אני חושבת שאני יכולה ללכת אחורה אפילו לגילאי 5, שזה מה שאני זוכרת לפחות. אוקיי. לא יודעת מה היה לפני כן, כן? את רוצה לחשוף, אין לך בעיה להיות ככה פתוחה? ממש לא, אם זה יכול לעזור להם, למה לא? אז מדהים. אז בואי נחשוב מה קרה, כמובן שאת לא תזכרי מה קרה בגיל 5, אבל זה דברים בדרך כלל שרואים בבית. מספיק שראית איזו תנועה של האמא מול אבא, מול אחיך, מול מקום שראית אפילו בטלוויזיה, אוקיי? של איזו תנועה שעוררה בך תחושה שדומה להתקפי חרדה שלך, הגוף מקבל את זה כהטמעה. זאת אומרת, בואי אני אתן לך נגיד דוגמה, יש כאלה שיש להם בעיות כלכליות בבית, עכשיו לא באמת שיש בעיה כלכלית, יכול להיות שבאותו רגע אמא באה ואמרה לבעלה, לאבא של אותה ילדה או ילד, תקשיב, היום צריך לחסוך א' ב' ג' כי יש לנו הרבה הוצאות. יכול להיות, זה לרוב קורה גם לאנשים שהם מרצים באופי שלהם, אוקיי? שיש פה מצב שהוא אומר, וואי, אני לוקח רגע, אני חייב רגע, אסור לי להגיד להם שאני רוצה ככה וככה. אסור לי לבקש. אסור לי לבקש, כי זה יכול לגרום למצב כלכלי, טה.
בילדות אנחנו בונים את החוכמה, את הבינה, ויוצרים את הדעת. דעת זה גם התוצאה הסופית של משהו שנרקם, ופה, מה התוצאה הסופית שלי? חרדה. אז כשאני מתחילה לחקור את עצמי, ואני מתחילה להבין מה קורה לי בתחושות האלה, כשאני מטפלת בדבר הזה, כל אחד, קודם כל, הוא עולם ומלואו, הוא משהו אחר לגמרי. בסדר? יש כאלה שזה יכול להיות להם חרדה, במקום של תזונה לא נכונה. חד משמעית. של המון ג'אנק פוד, של מחסור בשינה, נכון. של חיים, אורח חיים. שינה וחרדה, את מדברת עכשיו על איך אני תמיד קוראת לזה, זה ניסויים קתוליים. כי אם אנחנו נדבר על זה רגע מההיבט הביולוגי, אז יש לנו את השינה, שלדעתי גם לדבר על שניהם ביחד זה פרק נפרד, אבל יש לנו את השינה, שיש את המחזור השינה, ובמחזור יש 4 שלבים, וכל שלב יש לו תפקיד מאוד מאוד חשוב בביולוגיה, בין אם זה הבנייה שלנו, הפירוק שלנו, או הריפוי שלנו. ואחד השלבים שאני כל הזמן מדברת עליהם, בגלל שהם מאוד מאוד חשובים לבריאות המוח, זה שלב הדיפ סליפ, מאופיין בגלי דלטה, ומבצע הרבה מאוד תהליכים שהם קריטיים לנו. אבל תהליכים האלה לא יכולים לקרות, ואנחנו לא יכולים להיכנס לשלב הדיפ סליפ עם קורטיזול גבוה. אממה, יש לנו פה את הביצה והתרנגולת. אם לא הייתה לנו שינה טובה, מכל סיבה, יש לנו תינוק שמפריע לנו להיכנס לדיפ סליפ, יש שכן רועש, אכלנו ארוחת ערב שלא מאפשרת לנו את הכניסה לדיפ סליפ, בין אם זה מה אכלנו או השעה שבה אכלנו, קרוב לזמן השינה, מה חווינו במהלך היום, היה ואין כאן סטרס בכלל, לא חווינו סטרס במהלך היום, אבל בשינה לא היה לנו דיפ סליפ, רמות הקורטיזול עולות, ולכן אנחנו נתמודד ביום למחרת עם סטרס מאוד גבוה, שימנע מאיתנו להיכנס לדיפ סליפ, שיעלה את הסטרס למחרת, ובעצם אנחנו נכנסים כאן לווישס סייקל, למעגל מאוד מאוד רע, ששינה גרועה וסטרס גבוה, ושינה גרועה וסטרס גבוה, וצריך סטרס? לשבור את המעגל הזה כדי גם להוריד את הסטרס, וגם לשפר את איכות השינה. נכון, וגם באמת זה משהו שאם אנחנו נחזור רגע למקום של המערכת עיכול, האנרגיה, מה שאנחנו מזינים, בגלל שאנחנו מאוד מאוד עייפים, מה אנחנו צריכים יותר? סוכר, אנרגיה זמינה, משהו מהיר, ואז המוח נותן את משהו מכיר שהוא יהיה מהיר, הוא מאוד אינטרסנט בדבר הזה. אני צריך לעבוד, תני לי עכשיו את האנרגיה שאני צריך, זה לא מעניין אותי באיזה מצב את. נכון. זה ממש לא מעניין אותי. עכשיו, גם המקום של קורטיזול גבוה, וזה משהו שיכולים להגיד, מה, אבל אני ישן כבר ב-10, ועדיין אני מרגיש את הדברים האלה, ואני ישן גם ב-11, ואני קם מוקדם, ואני מנסה להשתדל לשמור על שעות שינה שהן סבירות וטובות. יש את המקום שקורטיזול גם מתבטא בחוסר שקט. אמת. התנודות, המצב הזה שאני כל הזמן במיטה. חריקת שיניים. לסטות, חריקת שיניים. זה סימנים מובהקים של קורטיזול גבוה. המקום הזה גם שאני כמה עייפה, משהו שם קורה שהוא לא מאוזן. נכון. ולא להמציא תירוצים, ולא להגיד זה בגלל שהייתי בטלוויזיה. גם ליפול למקום של מסכים, זה גם קורטיזול גבוה. אין לי שקט. אמת. אין לי מנוחה. ואז אני מחפש בעצם להרגיע על ידי בעיה במסכים, מאשר באמת להיות רגע באיזשהו שקט פנימי שיאפשר לי לישון כמו שצריך. אני כן רוצה אגב להגיד ולהתייחס למה שאמרת, שכשאנחנו נמצאים בסיטואציות של קורטיזול גבוה, הרבה פעמים עושים דימניזציה לקורטיזול. מדברים עליו כהורמון הסטרס, ולכן הוא הורמון רע, אבל לא. זה הורמון שאנחנו חייבים אותו. הורמון שאנחנו חייבים אותו, הורמון שמעודד לנו אבולוציה, מעודד התפתחות, יותר מזה, הוא גם מעודד פירוק ובנייה של רקמות בגוף. ואז בלעדיו אני בעצם לא יכולה להתחדש, מה שנקרא. כן. איפה זה נהיה לנו בעייתי? כשזה הופך להיות יותר מדי, כשזה הופך להיות כרוני, כשזה הופך להיות לא מבוסת, כמו שאנחנו מדברות עליו לאורך כל המפגש שלנו. אבל זה לא דבר רע, וזה עלינו, לחלוטין עלינו, ללמוד לבסט את זה בצורה שתואמת אותנו ומתאימה לנו, ואני עוד אתייחס רגע למה שאמרת
הללכת לישון מוקדם, או השעות שינה, אני אגיד את זה בצורה מאוד בוטה. זה לא מעניין אף אחד כמה שעות שינה אנחנו ישנים, והנה אני עם תינוק, ואני יכולה להראות עכשיו באפליקציה בטלפון, ישנתי 4 שעות, כש50% מזה היה דיפ סליפ, אוקיי? זה משנה מה איכות מחזור השינה שלי, ולא כמה שעות שינה אני ישנה. כי אני יכולה לישון 10 שעות, וגם את זה הראיתי, אני יכולה לישון 10 שעות, ושלא יהיה לי דיפ סליפ בכלל, 0 על מדד האפליקציה. מה זאת אומרת? אני יכולה להגיד לך מחוויה אישית שלי, שהייתה תקופה לא פשוטה בחיים שלי, שאנחנו נפתח את הרמות האישיות קצת בפרקים אחרים. הייתה תקופה מאוד מאוד לא מבוטלת, שלא הצלחתי לישון, אוקיי? וזה המקום של החוסר שקט, וזה המקום של... ישנתי גם 10 שעות, ואני באה, ואני בודקת בשעון, ואני אומרת, איזה שנה עמוקה, כאילו לא ישנתי. נכון. ואז את קעה עם שקיות כאלה ענקיות בעיניים, ואת אומרת, אבל מה לא הגיוני פה? עד שעוד פעם זה המקום של חקירה עצמית. למה אני לא ישנה? בוא נתחיל במה קרה שגורם לי למחסור בשינה. נכון. האם זה אפקט חרדה? האם זה חרדה שהיא סמויה? האם יש פה משהו שהוא בתזונה שהוא לא נכון? כי תזונה זה דבר מאוד מאוד חשוב, שאם אני מחסירה אומגה 3 מהגוף, שזה משהו שצריכים לדעת, ואם זה משהו שאני מחסירה ממקום שלא מספיק חלבון, בדיוק. חלבון איכותי. אז בואי נדבר רגע, אם פתחת את זה כבר. יש את המקום של החקירה העצמית, שרגע להבין מאיפה החרדה שלי נובעת. כן. אבל כדי לעשות את זה, אנחנו צריכים לבסס את זה על איזשהו ידע. נכון. אז בואי נדבר רגע על הדברים שיכולים לעודד לנו חרדה. אוקיי. אוקיי? אז דיברנו על שינה, ושינה שהיא לא איכותית, והיא באמת לא קשורה לכמות השעות שאנחנו ישנים. כמובן שאם אני ישנה 1:40 בלילה, כמו שהייתי במהלך התואר השני, אז זה בלתי נמנע שיתפתחו התקפי חרדה. אוקיי. אבל איכות השינה שלנו היא דבר מאוד מאוד חשוב. מה אנחנו אוכלים ומה אנחנו לא אוכלים, אלה דברים שהם מאוד מאוד חשובים לנו. אז את ציינת אומגה 3 ואת ציינת חלבונים. נכון. אז גם אם אני אוכלת הרבה מאוד מעובדים, מטוגנים, שומנים רבועים, זה יעודד לנו את החרדה. זה לא גם אם. כשאני אוכלת מעובדים, והדברים עתירי שומן, אז ברור... בהחלט, ניסיתי להיות עדינה. לא, אל תהי עדינה פה. ניסיתי להיות עדינה. אנחנו לא עדינים פה, כל המטרה זה שאנשים באמת ישמעו ולא לסנן את המילים. למה? כי אנשים צריכים לשמוע את זה, כי הם מחפשים את האמת הזאת, מחפשים את המקום רגע להבין כמה חרדה, זה נהיה כמו, אני אשתמש במילה חריפה, במרכאות מגפה. בארץ. זה מגפה. לא רק בארץ, אבל בארץ... אני כרגע מתייחסת למקום של הארץ, למצב שאנחנו נכנסנו אליו בשנה פלוס האחרונות, ואני חושבת שאין אחד במדינה הזאת שלא חווה ולא חווה חרדה, שהיא אפילו שקטה. בדיוק, בין אם זה אקוטי או כרוני, כן אני אגיד שיש הרבה אנשים שחווים את זה, ואין להם מושג שזה מה שהם חווים. יכול להיות שהם באיזושהי מידת מודעות שהם יגידו נפילת מתח. יקראו לזה נפילת מתח, שזה שם נרדף. כן, זה גם סוג של, מה זה נפילת מתח? בדיוק. הגוף קורס, למה הוא קורס? נכון. תראה, יש הרבה שיש להם מין הסחות דעת, שהם מעדיפים לא להתעסק בעצמם, מעדיפים להתרחק מהמקום הזה. ואת יודעת מה, לפעמים אני גם בעד, אמיתי. אני בעד, נכון? ואני אומרת את האמת, לא כל דבר צריך לנבור בתוך הגוף שלנו. לא, אני חושבת שהדבר הכי גרוע שקרה לי, זה שקיבלתי הגדרה להתקפי חרדה שלי. אומרת בכנות. יכול להיות שכאן אנשי מקצוע לא יסכימו איתי, מההיבט האישי שלי, אני יכולה להגיד שעצם זה שניתן שם למה שאני חובה, שם את זה במודע שלי, כי לפני כן חוויתי את זה וזה לא ניהל לי את החיים. אבל זה שם שם, זה שם קטגוריה, אני מאובחנת בהפרעת חרדה כללית, וזהו. איפה זה הרגיע אותך, הטייטל הזה? זה לא הרגיע אותי בשום צורה. זה רק נתן לך מה? איזשהו שקט, איזשהו הבנה שיש פה משהו? לא, זה נתן לי כמו... אני לא רוצה להשתמש במילים גסות, אבל אמרנו שזה הרגיש לי כמו גידול שאני חייבת להיפטר ממנו. אוקיי. ובעצם העברתי מיום האבחון עד לפני בערך שנה, הייתי אומרת, העברתי את חיי בלנסות להעלים את התקפי החרדה, לרפא את עצמי מהתקפי החרדה.
הדבר היחיד בסופו של דבר שלי אישית עבד, זה שאני התחלתי לשכנע את עצמי, שזאת אני, זאת המערכת העצבית שלי, אני כנראה יותר רגישה, וכמו שאני לא פוחדת מהכאבי ראש שלי, צוואר, כתף וכולי, מהמערכת עיכול המאוד בעייתית שלי, למה מהם, כשאני חווה כאב בטן, אני לא חושבת שאני עומדת למות. כשאני חווה כאב ראש, אני לא חושבת שאני עומדת למות. כנ"ל לגבי הכתף, כנ"ל לגבי וסת, כנ"ל לגבי כל דבר. למה בהתקף חרדה אני ישר חושבת שאני עומדת למות, ואני מכינה את כולם מסביבי, טפלו בי. כי זו התחושה גם שהמוח מעביר. בדיוק. שהוא כרגע במקום שהוא איבד שליטה. בדיוק. ויש פה משהו שהוא לא בשליטה שלו, בדרך כלל גם תראי איפה קורית החרדה. כשיש אנשים, שזה משהו חדש, משהו או כשאת לבד. לבד, אבל כשיש משהו שגורם לדבר הזה, לצאת החוצה. שום דבר בחרדה לא קורה סתם בגוף, גם כשזה נראה שאת סתם בחדר. נכון. אוקיי? לפעמים המוח משחזר אירועים, משחזר תנועות, משחזר מחשבות. נכון. מה המקום הזה נותן לי? מה קורה שם באמת שגורם לי להתקף חרדה? ובדרך כלל זה איבוד שליטה. מרוב שאני רוצה להיות בשליטה, כמו שאמרת מקודם, שזה רק לא יצא, שזה לא יצא, שזה לא יצא, אני איפשהו מוחזקת. אז תוך כדי שאת מדברת על זה, אני חושבת שבעצם מה שעשיתי היה לקחת את השליטה בחזרה. זאת אומרת, התקפי חרדה לא יהרגו אותי, זה חלק ממני, זה שווה ערך לכאב ראש, וברגע שבאמת הצלחתי לשכנע את עצמי, הם פחתו ב-90%, הייתי אומרת. אז זאת לא את. כשאת אומרת זאת אני בחרדה, זאת לא את. כי ברגע שאת אומרת זאת אני, חרדה זה אני, זה הדבר הזה הוא אני, את אוטומטית נותנת לו שליטה. אוטומטית. את אומרת לו כך, מתי שאתה רוצה, בוא נקרא לו בנקבה שהיא יותר את זה, מתי שאת רוצה לצאת, תצאי, והגוף שלי לרשותך. כשאת באה ואת אומרת, לא, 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 אני מסתכלת עלייך כמו כאב ראש, כמו כאב ביד, ואת לא תקחי את השליטה. מתי שאת תבואי, אני אדע גם לנהל אותך ולהרגיע אותך. כמו ילד קטן שהוא מתחיל להשתולל, זה בדיוק אותו הדבר. ברגע שאת באה ואת מכניסה ואת אומרת, זאת אני נותנת לחרדה יותר מדי מקום בחיים שלי. כן. ואז היא תקפוץ גם בצורה יותר מהירה, וההטמעה הזאת היא השורש. אמת. צריך להבין שכל עוד אני לא מטפלת בהטמעה, כל עוד אני לא מפרקת אותה, החרדה לא תיעלם. זאת אומרת, שכדי לגעת ולהתמודד עם טראומה, צריך להיכנס לטראומה. ואם יש לי משהו של חרדה, אני אשב אחר כך ואני אנתח את זה. כמובן יש כאלה שלא יכולים לבד, אז זה באמת בטיפול מקצועי, או עם חברים לשתף, או במקום שבאמת יותר לחקור ספרים, או אם זה משהו שבאמת הם לא יכולים, לפנות לאנשי מקצוע זה לא בושה. אז בואי באמת נסכם את הפרק הזה עם כמה המלצות מתחומי ההתמחות שלנו, איך היינו ממליצות להם להתמודד, או אפילו לחקור את החרדה שלהם. תראי, אני הכנתי פה רשימה, נשימות, קרקוע, מגע, תנועה, אבל את יודעת מה? אני לא אתן אותם. אני לא אתן אותם לא מהסיבה שאני לא רוצה לתת אותם ואני שומרת אותם לעצמי, אלא מהסיבה שאנשים רגע קודם כל צריכים להבין מה קורה לי כשיש לי את החרדה, ומה עושה לי הכי טוב, מה הרגיע אותי בחרדה הראשונה שלי. האם זה היה אנשים? האם זה היה טלפון? האם זאת הייתה הליכה בחוץ? האם זה היה מקום שמישהו נגע בי, ליטף אותי, חיבק אותי, הרגיע אותי? מה קרה? אני מחזירה את מי ששומע אותנו, ואת מי שרואה אותנו, אני מחזירה למקום של לנסות רגע לחוות את הפעם הראשונה שחוו את החרדה. ברגע שחווים את הפעם הראשונה שוב, הגוף מתחיל להחזיר את אותה תנועה הראשונית. ברגע שקורית התנועה הראשונית, אני מבינה גם מה יקל עליי. זה יכול להיות באמת מצב של חיבוק, אז זה אומר שמגע יותר מרגיע אותך ומוריד את רמות הקורטיזול, מעלה את האוקסיטוצין, ומתחיל להיות פה איזה איזון שהוא טוב יותר. ואם זה תנועה וספורט, זה אומר שבאמת הכבד גם לא מאוזן, והוא צריך הרבה תנועה וגמישות בחיים.
זה נושאים בפני עצמם שאנחנו כמובן נפתח את הכל ממקום תודעתי, אבל זה לא יספיק לנו רק לפרק של החרדה. המקום הזה באמת זה חקירה עצמית. יש כל כך הרבה טיפים ברשתות, וכל כך הרבה תעשו ככה, זה הציל אותי. אני אומרת מראש, אל תקשיבו. תמצאו את שלכם. תרשמו ותמצאו את שלכם, כן. ולנסות, זה לא, הנה אחד לא הצלחתי. לכל אחד תיתנו שבוע. כן. שבועיים, לראות איך זה מתנהל, לראות איך זה מתנהג. תשאלו חברים שהיו איתכם בהתקף חרדה, משפחה, מה עזר לכם? כי לפעמים אנחנו לא רואים את עצמנו בתוך האירוע, אנחנו לא רואים נכון. איך הגבנו, ויש מישהו בחוץ שיכול להגיד, וואלה, תקשיב, שחיבקתי אותך, אני אחזור לחיבוק, כי חיבוק הוא מאוד מאוד מרגיע, משהו נרגע. או כשהסחתי את דעתך ואמרתי לך, וואי, תראה מה יש בחוץ, משהו הרגיע, כי יש למוח כרגע לעשות משהו שהוא צריך לתפקד איתו. נכון. אז גם המקום הזה, לחקור, לבדוק, לראות. גם את כל הזמן דוגלת בחקירה, וזה משהו שאת עשית, ואנחנו עושים אותו כל הזמן תוך כדי בהחלט. תנועה. אני גם אגיד לסיום, שמעבר לחקירה ומעבר למה לעשות בהתקף חרדה עצמו, כמו שאני תמיד אומרת, כמו המקצוע שלי, מניעה זה ערך עליון, אנחנו רוצים באמת לשים, אם זה משהו שמנהל את חיינו, אנחנו צריכים לנהל אותו על ידי שנעשה דברים שמונעים אותו למעשה. וכמו שאנחנו עושים את זה בבריאות שלנו, אנחנו רוצים לעשות את זה בבריאות המנטלית שלנו. אני לא מאמינה שבן אדם יכול להתעורר יום אחד והוא יהיה סטרס פרי, אני לא מאמינה בזה בכלל, אלא אני מאמינה שצריך לאזן כמו שאת מדברת על זה. אז אם אנחנו נדבר על זה שנייה רגע ברמות היומיום והביולוגיה, אז רוב היום שלנו אנחנו חווים דברים שהם מאוד מאוד מלחיצים, מאוד טריגרים עבורנו ומעלי קורטיזול. וכדי לאזן אותם אנחנו צריכים באותה מידה לפחות להעלות את הדברים שעושים לנו טוב. אז אחד הדברים שאני עושה, וכמעט כל אחד או אחת שהמלצתי להם על זה, בין אם זה מטופלים כשהייתי עושה ייעוצים אישיים, או עכשיו הקהילה שלי באינסטגרם, זה תמיד עובד, ואני תמיד מקבלת על זה פידבקים מדהימים, וזה בכל יום לעשות משהו שעושה לי טוב, להכניס אותו ללוז, זה יכול להיות שיחת טלפון, זה יכול להיות פגישה עם חבר או חברה, זה יכול להיות הליכה בחוץ, זה יכול להיות פעילות גופנית, זה יכול להיות שינה טובה, זה יכול להיות מקלחת טובה. זה לא משנה, כל עוד זה משהו שמעלה לי חיוך על הפנים, וכמו שהעליתי רמות קורטיזול והורמוני סטרס בצורה בלתי נשלטת, כי לא בחרתי בזה, אני רוצה לבחור בעליית ההורמונים החיובים שלי, שזה אוקסיטוצין וסרוטונין, ולעשות את זה באופן שהוא מודע כדי לאזן את עצמי, ולכן אני כל הזמן אומרת, לבחור במשהו טוב, ולמצוא, כמו שאת אמרת, מה מרגיע אותי. ובחקירה העצמית, תסתכלו רגע על אורח החיים שלכם, תסתכלו על השינה שלכם, תסתכלו על הפעילות גופנית, תסתכלו על התזונה שלכם, מה אתם אוכלים, מתי אתם אוכלים, כמה קרוב זה לשינה, איך זה מתנהל במהלך היום, ובעיקר לאנרגיה איתה אתם מסתובבים. אם אני כל היום באנרגיה של ספידי גונזלס, לא משנה כמה יעיל אני תמיד בהורמוני סטרס מאוד מאוד גבוהים, כדי לאפשר לי להמשיך לתפקד, ואם אני עושה את זה ואין לי את האפשרות להרגיע, כי העבודה כזאת, כי הבית כזה, כי אורח החיים כזה, אז אני חייב לאזן על ידי לעשות דברים שהם גם מעלים את ההפך, את ההורמונים החיובים שלנו. אז מה שאנחנו אומרות פה, ושתקשיבו טוב טוב לזה, חרדה זה סימן, זה לא דבר שהוא שלילי בהכרח, זה סימן להתעורר. שיש פה משהו לא מאוזן בגוף שלי, בנפש, בדרך חיים שלי, שאני צריך לתקן, וזה בדיוק כל מה שאמרת, זה המקום הזה להשלים את השינוי. אז אנחנו מאחלות לכם המון בהצלחה, שתלמדו להתמודד עם החרדה ממקום חזק יותר, ותחזירו לעצמכם את השליטה, כי אתם יכולים. אז אנחנו נתראה בפרק הבא. תודה ליטל.